את הדבר הזה מעניין אותו יישאר אחרי המפגש הזה, ואני אסביר את כל מה שצריך לגבי רישיון. אז אני מדבר עכשיו על מה שנקרא הייטק של אנרגיה, זה אנרגיה או מקורות מתחדשים, זה לא בשביל רישיון ולא צריך רישיון, ולומדים שם קורסים כמו בכל מסלול אחר בחזית של הטכנולוגיה. השקף הזה נלקח משנה שעברה, שהיה כתוב פה 230. השנה זה כבר 300, ולמה אני אומר 300? כי שנה שעברה היה גם שקף כזה מה שנקרא סטארט-אפ ניישן, שעושים מעקב אחרי חברות, וכל מה שאתם רואים פה זה חברות שעוסקות באנרגיה, לא כולם בתחומים שמעניינים אתכם או שקשורים להנדסה, אבל אנחנו מדברים על זה שהסקטור הזה גדל. אני מתאר לעצמי שכולכם שומעים על נושא של אנרגיות מתחדשות, המצב הגיאופוליטי שלנו מחזק את הנושא הזה, זה גם מאותו דוח על כמות הגיוסים שהצליחו לעשות של כספים רק השנה בתחום הזה. שוב, אני לא משווה את זה למשל להשקעות בסייבר, אבל יש פה תחום שמגייס לא מעט כספים למרות המצב הפוליטי שלנו. אז קצת מה עושים במסלול הזה? אז יש פה הרבה תחומים ששוב, מכיוון אם הייתם שואלים אותי, להכיר את השפה של אנרגיה, אני מציע, חושב שמהנדס שמסיים הנדסת חשמל, אני תמיד אומר בקורסים שלי, פעם זה היה נקרא חשמל ואלקטרוניקה, שני התחומים היחידים שלא ידעתם זה לא חשמל ולא אלקטרוניקה, במובן הישן. אבל בכל מקרה, אז פה כן לומדים קצת חשמל, גם אלקטרוניקה, וגם תחום חדש שנקרא אנרגיה ורשתות חכמות. אז מה שאני מראה פה זה אנחנו מלמדים קצת מה שנקרא אלקטרוניקת הספק, זה כל מה שנמצא מאחורי כל דבר שצריך לתאם אנרגיה, למשל מסוללה למעגלים של הטלפון, ובכל מכשיר חשמלי זה מופיע, ובכל פיתוח חדש שהוא בסוף פיזי, חייב להיות איזה ספק כוח שהוא היום הם ספקים מאוד חכמים, שמשלבים ביניהם חוץ מהאלקטרוניקה גם צריך לדעת בצורה עמקה, מה שעוד AI לא יכול להחליף, זה אנשי בקרה, יש לנו את ג'ורג' שאחראי לזה שילמדו טוב. אך מצד שני מדברים על כל הנושא של חיבור של אנרגיות מתחדשות לרשת, שזה נושא מאוד מאוד בעייתי, במיוחד דרך אגב במדינת ישראל שאנחנו מדינה קטנה, אז כל הנושא של הכנסה של אנרגיות שהן לא יציבות, כן? משהו שקשור לשמש ודברים מהסוג הזה, יש שמש, יש עננות, זה דברים שמתמודדים איתם כל יום. ברמה של הקורסים, אז אנחנו לומדים איך מתמודדים את זה, מה הבעיות בכלל, ולומדים לדבר את השפה. יש לנו גם קורסים שמדברים על את הרשימה, על ממש, על אנרגיה פוטו-וולטאית, אז יש קורסים שמדברים גם על הנושא של איך בונים את התאים הפוטו-וולטאיים ברמה הפיזיקלית, אז תכף אני אראה לכם את הקורסים האלה. מערכת כזאת של פוטו-וולטאי מתקשרת גם לזה, כי אי אפשר לחבר את זה ישר לחשמל, צריך את כל המערכות שמתאמות, זה מקור שהוא מקור מאוד בעייתי. יש לנו מצד שני את הצד האפליקטיבי של, פה אתם רואים למשל איזושהי פלטפורמה שנותנת לכם את פילוח החשמל, למשל במתקן, לפי, זאת אומרת אתם מקבלים חשבון חשמל היום, אז אתם יודעים כמה קיבלתם בסך הכל, אבל פה אנחנו מדברים ממש להגיד ניתוח, וזה ממש ניתוח של אותות החשמל כדי לדעת מה צרך וכמה בכל שלב ביום, ולתת לכם, תראו לכם שהייתם מקבלים חשבון חשמל שאומר לכם שמכונת הכביסה צרכה כך וכך, והייתם יכולים לעשות הגבלה והייתם יכולים לקבל הרבה יותר מידע, אז זה ממש ברמה הזאת, וזה ממש אצלי בבית, המוח שעומד מאחורי המונה החכם אצלי, שזה סוג של קלאסטרינג של כל המכשירים אצלי בבית, יש 3, כי גם מי שילמד את המסלול ידע מה זה תלת פאזי, אז יש 3 פאזות, וכל דבר שדולק הוא שייך פה לאחד הקלאסטרים האלה, וכך אנחנו יודעים לנתח. זאת אומרת שכל הנושא גם של Machine Learning ודברים כאלה, במקרה הזה לא נכנס בתור קורסים, זה תצטרכו לקחת מסלולים אחרים, אבל זה דברים שעשו ברמה של פרויקטים. אז יש גם את הדברים האלה. אז כאן יש לכם את הקורסים שרשומים במסלול, אני לא אכנס להכל, אבל אני אומר, אם אני הייתי צריך לקבל קצת מושג
והייתי רוצה להבין קצת יותר באנרגיה, אז יש קורס בסיסי של המרת אנרגיה, שזה קורס שמדבר באופן כללי מרמה של איך לדבר את השפה, מה זה באמת חשמל, מה זה הספק אקטיבי, ריאקטיבי, מה זה כשיש לי הרמוניות ברשת, בשביל לעשות אחר כך כל מיני ניתוחי אותות, עד רמה של מה זה מערכת פוטו-וולטאית. אני פשוט ציינתי כמה קורסים שהיו, אפשר היה מתוכם לצאת עם איזשהו ידע שהוא מספיק טוב לכל מיני תחומים. אני לא מזכיר פה את הזה, אבל יש כמה קורסים בבקרה שתמיד כדאי לקחת, במיוחד אם לוקחים קורס של ממירים בתדר גבוה, זה לתכנן ספקי כוח חכמים, שבסופו של דבר מי שיעבוד עם דבר כזה בתעשייה ומתחיל להיות מחסור בנושאים של חומרה, יצטרך לדעת גם בקרה של ממירים כאלה, אז זה הנושא השני שהוא יותר מאלקטרוניקת הספק. המרה פוטו-וולטאית של אנרגיות שמש זה ממש קורס באלקטרוניקה פיזיקלית, שנותן ידע על איך נוצר כזה תא פוטו-וולטאי, וקורס חדש שאני פעם שלישית השנה מעביר, זה עקרונות רשתות חכמות, שמדבר באמת על יותר התחום של איך מנהלים רשתות כאלה ממש ברמה אפילו אלגוריתמית ושיטות של אופטימיזציה, וזה קורס שמצד אחד נראה אנרגיה, אבל זה השמה של כל מיני שיטות שאפשר להשתמש בהן בכל מיני תחומים. טוב, אני חושב שעברתי על הכל, אני מעדיף אם יש שאלות.